היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז היום הולך להיות יום סופר מיוחד שחיכיתי לו כבר מלא זמן. אז בלי חפירות מיותרות, בואו פשוט נעוף מכאן. תל אביב, הנה אני בא. הגעתי למקום ואני סופר מתרגשת כי זה משהו שתמיד רציתי לעשות והיום זה סוף סוף הולך לקרות. אומייגאד, רמז, בואו נראה אם תצליחו לנחש. טאן טראן. אומייגאד, אני בהלם. יואו, איזה עיצוב מושלם. אתם עשיתם את כל זה? אומייגאד, וואו, איזה כיף לעבוד כאן בטח, בא לי לעבוד כאן. תמיד רציתי להיות במפעל ממתקים ולראות איך באמת זה עובד ומה קורה מאחורי הקלעים, איך הם עושים את זה, איך זה נראה, כי תמיד אני רואה את זה בסרטונים ביוטיוב ואני אומרת, אני חייבת כאילו להיות שם באמת. אז כמו שאתם יודעים, אני מלא פעמים מנסה כל מיני ממתקים בוולוגים מסוויטוויט, וככה דיברתי איתם וחשבנו לעשות ביחד שיתוף פעולה שבעצם הם יזמינו אותי למפעל שלהם, שהם קוראים לזה בית הממתקים של סוויטוויט. זאת הסיבה למה הייתי בלב. אני בחיים לא חשבתי שזה יראה ככה יפה. כאן זה בעצם כל הסוויט בוקסים. אגב, קבלו משהו מגניב. אתם חושבים שזה שירותים, אתם נכנסים ומה אתם מגלים? שאפילו הסבונים זה בצורה של ממתקים. על כל דלת יש את המדבקה הזאת של הדובי קאקי, ויש כאן נייר טואלט, ויש כאן חדר יפה שבטח אפשר לשבת כאן, כל מיני ציורים ומדבקות של אוכל, גם הקריות ממתקים. זה הרקע של מסיבת עיתונאים של הקליפ שנועה קירל הוציאה לאחרונה, ממש כאילו עם הסוכריה. הצטלמה על זה? פה היא עמדה? איזה מגניב. היי. אוקיי, שאלת הוולוג, מה הממתק הכי אהוב עליכם? אני יכולה לעשות כאן מלא תמונות לאינסטגרם, זה כל כך יפה. תראו את התקרה, אני בהלם. אפילו על התקרה יש מלא ממתקים. מצאתי כאן מיקרופון ממש מצחיק, קבלו. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגידו, המבורגר מגומי. זהו, סיימתי לקדוח במוח. ובבקשה, גבירותיי ורבותיי, קבלו סיור מהיר של איך שהלובי נראה. באמת זה ממש עושה לי חשק לאכול עכשיו מלא ממתקים. טוב, עכשיו אני הולכת לקחת אתכם למקום הכי מגניב בכל המקום הזה. על כל דלת מופיעה מדבקה של דובי גומי, שזה בעצם אומר מה זה. אז כאן זה אומר שזה ארון הממתקים של סוויטוויט. מוכנים? טאן טאראן. וואו, ממש גלקסיה עשו לנו כאן. בוא נדליק את האור. איזה פלאש, וואו. זה הארון ממתקים של סוויטוויט. כמו שאתם רואים, יש כאן מבחר מטורף של מלא מלא ממתקים וחטיפים, גם מחול וגם חלק מהארץ. ואומייגאד, יש כאן את הסוכריות המגעילות, ויש כאן את הראמן החריף. יואו, יש כאן מלא דברים שלא ניסיתי. אני כאילו מתה להתחרע על הכל, אבל אל תגזימי, לא עכשיו. אז בעיקרון אי אפשר להיכנס לכל המקום הזה. אני פשוט רציתי באמת להראות לכם את כל המאחורי הקלעים ואיך כל הקסם קורה, כי זה מגניב בטירוף וזה משהו שאני תמיד רציתי לראות, ואני בטוחה שיש עוד מלא מכם שזה יעניין אותם לראות את זה. אבל אם אתם כן רוצים להגיע לכאן, אז אתם יכולים. אז אם נגיד הזמנתם בסוויטוויט, באתר שלהם, איזשהו סוויטבוקס, אז אתם יכולים לבוא לכאן ובעצם לאסוף את זה, ואז גם לראות את כל זה. אתם רואים את החלון הזה? אתם מגיעים לכאן, ואז מישהו פותח לכם את החלון, במקרה הזה זאת אני. פה, ממש כאן, היי, אין כאן אף אחד כרגע. מגישים לכם את הסוויטבוקס. ועכשיו הם סיפרו לי שאם אתם באים לכאן כדי לאסוף את הסוויטבוקס,
סוויט בוקס שהזמנתם, אז אתם גם יכולים לקבל או גלידה או איזשהו ממתק, ובתכלס אתם גם יכולים פשוט להגיע לכאן ולקנות את מה שיש כאן בארון. ואם אתם רוצים לדעת מה הכתובת שלהם, אז זה אני לא יכולה להגיד לכם, אז פשוט תשלחו להם הודעה באינסטגרם והם ישלחו לכם את הכתובת שלהם במידה והזמנתם איזשהו משהו. וואלה, בא לי להיות מוכרת ליום אחד ולהביא להם דרך החלון, אבל לא נורא. קבלו את כמות הקופסאות המטורפת הזאת. כל הקופסאות שכאן וכאן וכל מה שמופיע כאן, כל זה הזמנות. תשימו לב שנגיד כאן יש את הסוויט בוקס קיץ, וכאן נגיד יש את הסוויט בוקס מג'יק, וכאן יש את הסוויט בוקס של דניאל עמית, סוויט בוקס של הימי הולדת, וזה המגש סוויט בוקס, ויש לנו כאן סוויט בוקס פקל שזה של צהל לחיילים. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם איך אחד מהעובדים בעצם אורז את הקופסה והופך אותה למשהו שאפשר למכור. אז בעצם יש סטוקים לכל ממתק וחטיף, אז הם בעצם לוקחים חטיף אחד או ממתק אחד מכל קופסה, באמת הם עוברים על הכל ככה שהם לוקחים אחד אחד עד שהם מגיעים לסוף, ואז הם סוגרים את הקופסה. יש כאן מלא מלא חדרים, ובכל חדר יש בעצם ממתקים מסוג אחר. אז נגיד חדר 3, יש לנו כאן מלא מלא סטוקים, מלא מארזים שעוד לא פתחו. חדר 4, גם מופיע לנו שיש כאן עוגיות. וואה, כמה אוראו. וכאן בעצם הם מאחסנים את הכל לכל ממתק וחטיף, אז יש חדר משלו. יש כאן פשוט סטוקים מטורפים של גן עדן של ממתקים. אני פשוט רוצה לחיות כאן, אני רוצה להתחתן במקום הזה, זה הבית שלי מעכשיו. כאן יש את הארונות, שבכל ארון, נגיד פה של המג'יק, אז יש כאן את הגלויות של אותו סוויט בוקס, מגנטים, יש כאן את כל המדבקות שהם תמיד שמים בכל קופסה, הקלפים. מכל הערימות שכאן הם בעצם לוקחים אחד מכל ערימה. כאן זה הארון של הקופסאות של דניאל עמית ושל SOS. יש כאן את המשחק פתקים של דניאל עמית. זה המדבקות האלה, שכאילו זה אומר שכל ממתק הוא בעצם תרופה. עזרה ראשונה לאנשים מתוקים. אגב חברים, אל תדאגו, הם מרשים לי לחטט להם. הבחן את עצמך, עד כמה אתם מכירים הגרסה המתוקה? וואי, תקשיבו שהמקום הזה ענק. בכל מקום יש מדבקות של סוכריות. אני רואה כאן סדנית ענקית של גלידות. זה הסוויט בוקס שהם הוציאו עם נסטלה של הגלידות. יואו, מה בא לי? אני יכולה לקחת אחד? אני רעבה, אימאלה. אני אקח את הקראנץ'. אני אוכל את זה עכשיו. טוב, אז סיימנו את הביקור שלנו במפעל. אני חייבת להגיד שזה נראה מטורף, כאילו לא ציפיתי שזה יראה ככה. ביקשתי מסוויטוויט שנגריל לחמישה מכם את הסוויט בוקס קיץ החדש. בעיקרון זאת מהדורה מוגבלת, אז אם אתם רוצים לרכוש אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז עכשיו אני אראה לכם מה יש בקופסה ובמה אתם יכולים לזכות, ואם אתם רוצים להשתתף בהגרלה אני אשים לכם את החוקים להגרלה כמובן בתיבת מידע למטה. זה מה שהולך להיות בקופסה. יש את הבמבה החמודה הזאת שרק ה-500 הראשונים אני מקבלים אותה בקופסה. יש שלגונים בלה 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 בלה, יאללה הילוך מהיר. לא באמת, הלוואי. או שאולי כן, מה אתה אומר, אני יכולה לקחת? לא מסכים? טוב, לא נורא, פעם הבאה. אל התחנה הבאה. יצאתי. אז אני ממש מתרגשת. ממשהו מרגש אחד למשהו מרגש אחר. אני עכשיו בדרך לקניון עזריאלי. איזה חום, תפסתי אוטובוס. חשבתי שאני לא אצליח, רצתי ברמות היסטריות, תראו, אני כולי מזיעה. הגעתי! שלום, שלום! התאחדנו! באתי להופעה אחת ביחד עם אלרום. אני חושבת כאילו חזרנו ל-2019. זהו! זה רק 2019! אז היום אנחנו ב-2021, כאילו, עברו שנתיים. לא, אני יכולה להודות במשהו? כן, אני אצפה אחרי הדוגה שלך. די! אופה! מה זה אומר? בסדר,
אני ואלרום הולכים להופיע בטיקטוק שואו להופעה אחת, חד פעמית, נראה לי מה ההופעה האחרונה שלהם. הם הזמינו אותנו להופיע את המאוורר האנושי. איזה כבוד! כן, הפעם האחרונה שלנו נראה לי בחיים. נכון. ממש נוסטלגיה ל-2019, אנחנו מביאים אותה לכאן. או השיר מת. הוא מת מזמן. אתה מתרגש? האמת שלא. אני ממש מתרגשת כי זה מוזר לי, כאילו אחרי מלא זמן פתאום לעלות על הבמה, כי מלא זמן לא עלינו, ולפגוש מלא אנשים שמלא זמן לא פגשנו. נכון. זה מרגיש כאילו חזרנו לעבר. במקום שנחזור לעתיד אנחנו חוזרים לעבר. איך עושים מאוורר אנושי? היי, שלום. אני יודעת. אבל לא. ניפגש על הבמה. טוב, אז כאן זה החדר אמנים, כאן זה הבמה. אוקיי, מיקרופון עכשיו. שלום לכולם! מה קורה? וואו, כמה זמן לא ראיתי בני אדם. כנ"ל. הייתי בבית איזה שנתיים בערך, שזה מוזר. וואו, איך היה לכם בקורונה? מה? אני שמעתי פה כיף. בוא נעשה מה שעשינו פעם. מה עשינו? טיקטוק שואו 2019! וואו! רק שהיום 2021, את יודעת? וואו, וואו. אתה יודע, זה שנתיים. מי עוד רוצה לעלות? את עם החולצה התכלת. כן, בואי. אהלן שלום. כאן אלרום ומיכל. עוד כוכבי רשת שלא יודעים לשיר בכלל. יואו מיכי, אגרוף אגרוף של דון, בין היחידות שעוד עושות את זה נכון. יואו אלרום, וואו, תדרת לגבות, בעצם לא צריך, הן גם ככה מושלמות. אהלן שלום, פה לסובב את הכדור בסיבוב של תרנגולת להצביע למטה, להצביע למטה, להצביע למטה. סתם תנועה שרוצים ומאוורר אנושי. תודה רבה, תודה רבה שהשתתפתם. מחיאות כפיים למיכל מצוא ואלרום. אנחנו נפרדים. נפרדנו כך. הייתה דממה. ביי. קחי את המצלמה. חזרתי הביתה למזגן. איזה כיף. טרנזישן של אחרי המקלחת כי אני חייבת דחוף. וסיימתי. הגיע אליי חבילה מ... לבריאות. שיין. האמת שהם אמרו לי שהם רוצים לשלוח לי איזושהי מתנה, ואני כזה, בכיף, למה לא? אין לי מושג מה יש כאן. הם אמרו לי שהם רוצים לשלוח לי מותג חדש שיש להם באתר, שקוראים לו מופט. ציפית לקרית? כן, צדקתי. בד סטן כזה, זה השני והאחרון. קצת קשה לפתוח את זה. בסוף אני אשבור את הציפורניים. זה חמוד, יש כאן סקרנצ'י. גם, זה בד סטן כזה. תודה רבה. חייבת להגיד שהיה לי היום יום מטורף. האנרגיות שלי היו כזה... ועכשיו אני כזה... נכון, כואב להחזיק את המצלמה ככה? בטח, אני אמרתי זה 1,000 פעם, אני לא מבין איך את עושה את זה. זה כבד! עם המצלמה הענקית הזאת. המצלמה הזאת עושה שרירים. עכשיו ברצינות, בוא נבדוק באמת מי מנצח בהורדת ידיים. 3, 4, ו... לא. אתה מבטל? האמת שלא. נו, לא! לא, החזקתי. אתה... ויתרת לי בכוונה? לא, לא, פשוט לא רציתי להוריד ישר, להתאמץ, רציתי לראות כמה הכל. רק שתדע שבכיתה ד' קראתי את כל הבנים. בשנייה חשבתי שאני והוא באותו רמת חוזק. מי יודעת לפתוח צנצנות בבית? אני בטוח יודע. נכון, שנינו יודעים, לא משנה. סתם לא, האמת שאנחנו חזקים כמעט באותה מידה. פשוט עכשיו, אתם יודעים, סוף יום אני עייפה, תירוצים כאלה. אני יכולה להחזיק הרבה דברים כבדים, נכון? כן. אתה היית איתי בצבא, אתה ראית. נכון. היום תישן בבית ולא בחוץ, סתם. תודה, עציר. סליחה? אם היא חתכה את זה, אז באמת נחטפתי. ופינת הדבר הטוב, היום הולך ל... בציון הולצמן. אני רק רוצה לציין שאת מקסימה ברמות, את תמיד מגיעה.
מגיבה לי בבלוגים, נגיד אם יש כאלה שמגיבים הרבה, אז אני כבר זוכרת את השם שלהם ואת התמונה שלהם. אז הדבר הטוב שקרה לה זה שהיא עובדת כמטפלת במעון, והיום היא קיבלה מחמאות שהיא לא ציפתה להן מאימא של אחת מהילדים, וזה ממש חימם לה את הלב. איזה כיף שאנשים ככה מפרגנים. אני חושבת שזה לגמרי מגיע לך, כי את כל הזמן מפיצה אהבת חינם, ויש משפט שמאוד מתאים למשפט של אל תשכחו לחייך. תחייך לעולם והעולם יחייך לך בחזרה. אגב, מזכירה לכם על ההגרלה עם סוויט וויט, כל הפרטים בתיבת מידע למטה. אז אני מקווה שנהנתם ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש.